35 מעלות חום ברחובות, אמא שלי התקשרה אליי הבוקר ואמר לי 30 מעלות חום ברחובות, אבל הבנתי שגם הוציאו במשרד הבריאות הנחיות ליום החם של השבוע. כן, יש עומס רציני, עומס חום רציני. אז אנחנו הולכים להמליץ על פארק מים, ימית 2000 בחולון, אני מניח שכולנו מכירים אותו. אז מעבר לעובדה שמדובר במאות דונמים של פארק עם מגלשות גבוהות ורגילות ומהירות וכאלה דברים, הלכתי ובדקתי גם, מסתבר שיש להם גם ימים סגורים לדתיים שרוצים באמת לבוא לרחצה נפרדת. אז זה משהו שאפשר לבדוק דרך האתר שלהם, כי יש כל מיני ימים כאלה, ומעבר לזה באמת שטחים מוצלים, כל ילד וכל משפחה שמגיעה לשם יכולה למצוא את עצמם, כי יש שם גם עולם הילד וגם עולם המבוגרים וגם מגלשות וגם בריכות גדולות. קיצור חוויה היום ובכלל בקיץ הזה שהוא באמת נורא. כשהילדים זה, את מצטרפת למגלשות האלה? כן. זה האימה שלי, אין סיכוי. את עושה סקי. אין סיכוי שאני אעלה על המגלשות האלה. זה לא אותו דבר. לא, אין סיכוי. אני גם עושה סקי ואני לא עושה מגלשות. זה פחד אלוהים, זה כלום. היית עושה את הדבר הזה? זה יותר מפחיד. היית עושה את זה? אני לא, לא. זה אני עשיתי. אני עשיתי אומגות, עשיתי דברים, קפצתי, זה. הדבר היחיד שהוא אקסטרים שאני עושה בלי לפחד. סקי הרי זה... לא, יש שם מגלשה לבנה שאתה כאילו רואה את המוות שאתה יורד בה, אתה מבין? איזה מוות? האמת שאפילו אני עשיתי את זה.